מכל הכפרים הערבים, אף אחד מהם לא נלחם. כמעט. שהם לא היה להם, גם נשק לא היה להם. מי נתן להם נשק? הם לא חשבו שהם בורחים להרבה זמן, הם לא חשבו שהם לא יחזרו, אף אחד גם לא העלה על דעתו, שעם שלם לא יחזור. כן? הארץ לא הייתה ריקה, כמו שסיפרו לי בילדותי. כן? בילדותנו סיפרו לנו כל מיני סיפורים, כל מיני מעשיות. הארץ לא הייתה ריקה אף פעם. אני באתי לספר על האנשים האלה שברחו ולא חזרו לאדמתם, כן? שזה פעם ראשונה בהיסטוריה של אלפי שנים שככה הכפריים האלה נעלמו. כאן חלק גירשנו, ירינו והם ברחו לעזה. היו צריכים כיתה כאן, כיתה כאן, כיתה שם, יורים באוויר אפילו לא עליהם או עליהם, והם היו בורחים כבר. הם לא היה להם מה להתגונן. וככה היה בקאופחה. הקפנו את הכפר, התחלנו לראות באוויר, וכולם התחילו לצמוח, כן? וגירשנו אותם. הנשים והילדים הלכו לעזה. לא נכנסנו לכפרים כדי להישאר שם, אלא כדי לגרש אותם. עד הבוקר לא היה אף אחד שם. הכפר היחיד שאמרתי לכם, הודג', שנשאר שלם.